בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 23/7/26 אני עם אלוף משנה בדימוס אברשה בורשטיין בביתו שביישוב רעות. אברשה היה במלחמה קצין הקשר החטיבתי של גולני ונלחם עם החטיבה ברמת הגולן. בהמשך שימש כקצין קשר פיקודי בפיקוד צפון. באזרחות שימש כמנכ"ל חברות בתחום התקשורת. אברשה, ספר את הסיפור שלך, ואני יודע שיש לך סיפור מיוחד, אבל נתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. אז קודם כל תודה, אפי. אברשה בורשטיין, נולדתי ב-1947 בפולין, מקום שנקרא ג'רז'וניוב, לא רחוק, 60-70 קילומטר מברוצלב. זה יישוב שבו התקבצו היהודים אחרי המלחמה, כי ביישובים הגדולים פשוט היו רוצחים אותם. ושם בעצם התחלתי את הילדות שלי. אני דור שני של זוג ניצולי שואה. אמא שלי הייתה ילידת ורשה, נשואה עם 2 ילדים, בעל, הורים, אחים, אחיות, כולם נרצחו בשואה. אבא שלי מלודג', היו לו 3 ילדים, אישה, אחים, אחיות, הורים, כולם נרצחו בתקופת השואה. הם הכירו אחרי המלחמה, ואני נולדתי. את התקופה הראשונה בפולין, ביישוב הזה עשינו, ובמשך כל התקופה הזאת ההורים שלי ניסו לעשות עלייה לישראל. התקופה היא תקופה של פולין קומוניסטית ואין יציאות, וזה לקח קצת זמן, ובשביל באמת לנסות ולעלות עברנו לגור בברוצלב. בברוצלב כבר הייתי בגיל 6, שם זה כיתה א'. ההורים שלי דאגו לנושא של היהדות, שלחו אותי לבית ספר יהודי. השפות שדיברתי היה כמובן פולנית ויידיש. והמאמצים נשאו פרי. ב-1956 קיבלנו את האישור לצאת מפולין. וזה היה מסע ברכבת דרך אוסטריה, איטליה, עם אונייה מגנואה, האונייה ארצה מגנואה. אנחנו מדברים על דצמבר 56, שזה קצת חודשיים אחרי מלחמת סיני. אני רוצה ברשותך להחזיר אותך לילדות בפולין. חוויות שאתה זוכר מהילדות. החוויות זה, קודם כל, אנחנו מדברים על גיל 8-9, בחלק מהדברים אני יכול לבוא ולהגיד שגם בשכונה שגרנו בברוצלב, התייחסו לעניין הזה של ז'יד, יהודי, הייתה לא מעט טינה, גם בין ילדים ששיחקנו ברחוב, ולהורים שלי היה די קשה עם העניין הזה שבאמת לעבור את התקופה הזאת של החוויות שנשארו להם בלי המשפחה ובלי הנכסים ובלי כל הדברים האלה. כשהפולנים השתלטו על לא מעט מהנכסים והרכוש, בסך הכל להם קשה, והם היו אנשים שאחר כך גם בארץ היו אנשים שבאמת הדאגה העיקרית שלהם שיהיה אוכל בבית, הישרדות. גדלת בסביבה של יהודים או? לא, בג'רז'וניוב גרנו בסביבה באמת של יהודים, קהילה יהודית. בברוצלב כבר לא היינו בקהילה של יהודים, אבל הדבר היה באמת היחיד, זה היה שאני למדתי בבית ספר יהודי, וזה מה ש... יש לך מושג למה ההורים בחרו להתיישב או לגור לאו דווקא בסביבה של יהודים? הרצון, אני אומר, מה שהוביל אותם זה היה הרצון של לעלות לישראל, ובגלל זה
ולעבור לברוצלב, המשמעות הייתה להיות קרובים למשרדי הממשלה השונים מאשר להיות, וזה מה שהיה חשוב להם, כי הם רצו פשוט לעזוב לישראל. זה היה השיקול, ופחות לשמר את העניין הזה של הקהילה היהודית, כי הם ידעו שהם מתישהו יעזבו את המקום הזה. וזה מה שהיה, אני בגיל 9 שלי, אני עזבתי את פולין. לפני שאתה מספר את סיפור העלייה, גדלת באווירה בבית של שורדי שואה, ושלאבא ואמא היו משפחות קודמות שנספו בשואה? ממש לא. אצלי בבית, גם בגיל ההתבגרות, ובטח בגיל הזה של התקופה בפולין, לא דיברו על השואה. ואני מניח שבהתבגרות שלי, כשהבנתי את הדבר הזה, הבנתי שהרצון שלהם פשוט היה להאחז בחיים, ולא להמשיך ולנבור בעצם בדברים שלא היו בשליטה שלהם. כשבפועל, זה למדתי בעבר, שהם היו גם עדים לחלק מההרג של המשפחות שלהם. אז אין לי שום צל של ספק שבצורה שראיתי אותם, בבגרות שלי כבר, זה היה אנשים שנאחזו בחיים ולא בעבר. וזה עזר להם להמשיך את החיים, בהחלט. אחרת הם היו שוקעים. ואת הסיפור אחר כך, זה כבר סיפור לנושא אחר, זה באמת ללמוד קצת על המשפחה שלי, וזה מה שעשיתי. אז אם אני רגע חוזר לפרק של העלייה, אנחנו מדברים על סוף שנת 56. אנקדוטה, אנחנו נמצאים על האונייה ארצה, היינו איזה 700 עולים שם באונייה הזאת, ויש שם נציג של סוכנות, ואחד מהדברים שהוא אומר, אבא שלי אמר לו, אני צריך קרוב לאיזשהו יישוב, אמר לו, כן, אני אדאג לך חצי שעה לחיפה, אנחנו מגיעים, בכלל זה חוויה, הגענו לחיפה, אתה רואה את ההר הגדול הזה, אתה עוד לא יודע מה, אבל לימים למדתי שזה הר הכרמל, אבל פתאום התחושה שהנה אתה מרגיש איזושהי שייכות, איזשהו משהו שמחבר אותך, הנה ישראל שכל כך רצינו להגיע. אתה כבר ילד בן 9, איזה זיכרונות יש לך מההפלגה הזאת, מהדרך לארץ? לא נעים להגיד, אבל ריח של שתן, ריח של קי, ריח באמת, ריחות לא נעימים. כל פעם שרצית קצת לנשום, היית יוצא, עומד על הסיפון ומנסה קצת לתפוס אוויר. הכל היה דחוס במיטות, בהרבה מיטות שנמצאות בקומות התחתונות של האונייה. לא חוויה שאני יכול לזכור אותה כחוויה נעימה. אז זהו, אני חוזר רגע לסיפור הזה של נציג הסוכנות, שאמר לאבא שלי חצי שעה, אנחנו מגיעים לחיפה, יורדים, מקבלים אותנו, עולים למשאית, ולקח לנו 7 שעות להגיע לקריית שמונה. ואז בעצם הגענו לקריית שמונה. אבא שלי התחיל שם לעבוד, מאחר והוא ברקע שלו נפח פרזול של סוסים, אז הוא אמרו לו בוא תעבוד בברזלים, והוא באמת עבד בסולל בונה, שאז בנו את החלק המערבי של קריית שמונה, אבל הוא יצא מהגטאות והמחנות עם נושא של באמת דלקת ריאות שלא טופלה, היה לו קשה בכל העניין הזה, והוא החליט שאנחנו נעבור לאזור המרכז. אבל אני, קליטה שלי, אני ישר נכנסתי לכיתה ג', בגלל הגיל הכניסו אותי ישר לכיתה ג' בצריפים האלה של הבית ספר שהיה אז בקריית שמונה. בלי ידע של שפה, בלי כלום, ואתה נופל לתוך העניין הזה.
מנסה לקלט, קצת קשה. הדבר היחיד שהייתי טוב זה חשבון, כי זו שפה די ברורה. והיה לי כיף בהפסקות, כי בהפסקות רצים, משחקים כדורגל, אבל כשהבאתי את הסנדוויץ' הראשון שלי לבית ספר, ואמא שלי שמה נקניק וחמאה וזה, אז העירוב הזה לא כל כך מצא חן בעיני חלק מהתלמידים של הדברים האלה. ובכלל גם הלבוש המשונה שהייתי, גרביים עד גובה הברכיים ומכנסיים, משהו שהבאתי מפולין. אבל זה מהר מאוד, הדבר הזה השתנה ונהייתי חלק מהחבורה. אז זהו, אנחנו עוברים לאזור המרכז. אזור המרכז עברנו למעברה בלוד. המעברה בלוד צריף מספר 59, לא רחוק דרך אגב מאיפה שהיום תחנת הרכבת המרכזית בלוד. ושם הזיכרונות שלי זה שבחורף זה צריף כזה, זה חדר וחצי, חדר שכולנו ישנים, וחצי חדר כזה זה הנושא של מטבח קטן, השירותים בחוץ דרך אגב. וחורף, 7-8 דליים קולטים את הדליפות ואת הגשם ואת הטפטופי הגשם. אבל הייתה הוויה בתוך המעברה, כי כולנו היינו במה שנקרא באותה צרה ביחד. אבא שלי כבר נכנס לעבוד כנפח ברמלה, ואימא שלי התחילה לעבוד בבית חרושת ארגז שהיה פעם בצריפין, ייצור ארגזים של תפוזי ג'אפה שאז היה באותה תקופה. ב-1968 אנחנו עוברים לגור ברמלה, ובעצם ברמלה גרתי עד לגיוס שלי, שזה תקופת הבגרות והנערות. אני רוצה רגע לחזור לילדות שלך, או זה כבר לא כל כך ילדות, במעברה ברמלה. אתה כבר הישראלי, או שאתה עדיין עולה חדש? אני עולה חדש. הישראלי זה היה, התחלתי להרגיש כשהגעתי לרמלה ונכנסתי לתנועת הנוער העובד. ספר לי על התקופה הזאת קצת. בתנועת הנוער העובד, אני מדבר איתך כבר גיל 13-14, בתנועת הנוער העובד פתאום יש פעולות, פתאום יש אש לילה, אנחנו הולכים לצעדת ירושלים, אנחנו בצעדת מים לים, אני פתאום חלק מהחוויה, אני חלק מחבורה, אני חלק, זה שהייתי עם חולצה כחולה, כולנו עם חולצה כחולה, כולנו, יש כזה מין, אתה שווה, אתה זורם, אתה מתקבל להיות חלק מהחבורה הזאת, אתה כבר לא זר. ככה אני הרגשתי שהפרק הזמן הזה, של הגיל הזה, 13, 14, 15, הנה אני חלק מהחבורה הישראלית. שזה גם ליווה אותי, זאת אומרת, זה היה במודע שלי שאני רוצה להיות חלק מתוך החבורה הזאת, ולא איזה מישהו חיצוני, ולשמחתי זה קרה גם, כי היו עוד כמה כאלה בודדים כמוני שבאו ממשפחות של ניצולי שואה, והיה לנו מחנה משותף לכולנו. המעבר לשיכון ברמלה, מבחינתי כילד, הייתי כבר בן 10-11, פעם ראשונה הרגשתי שאנחנו משפחה. המשמעות של הדבר הזה הייתה שבימי שישי, הריח של הבישולים, מרק עוף, ואמא שלי הייתה מכינה מאכלים, מרק עוף, רגל כרושה, גפילטע פיש,
אפילו עוגת תפוחי עץ. אבל התחושה הזאת, וביום שבת, מגיעים אלינו אורחים, חברים של ההורים. ברקע, אבא שלי היה אוהב חזנות, אז היינו שומעים חזנות. והיו תקליטים של ג'יגן ושומאחר, שהם היו הבדרנים ביידיש של אותה התקופה. התחושה השתנתה באמת, שאנחנו באמת הרגשנו משפחה. אז מגיע גם הפרק של הבר מצווה. את הבר מצווה עשינו, למיטב זיכרוני, בבית הכנסת של העדה האשכנזית. הוזמנו לשם אורחי בית הכנסת. לנו אין משפחה. המשפחה שהייתה אז אבא, אמא ואני. זה המשולש של המשפחה הגרעינית שלנו. והבר מצווה, קיבלתי פעם ראשונה שעון, ואבא שלי קנה לי מתנה אופניים כאלה של רוכבי אופניים מקצוענים. זאת הייתה המתנה, והרגשתי כיף. זה שלקחתי את האופניים ואחר כך חיכיתי בנסיעה הראשונה, נעזוב את זה, זה הזיכרון שלי. והרגשתי ילד. היינו משחקים ברחוב. המשחק ברחוב היינו משחקים עם ג'ולות, או אפילו הגרעינים של המשמשים, מצאנו להם גוגויים, מצאנו להם איך לשחק, ועם סכין היינו משחקים בחול ובאדמה, והיינו גם הולכים וגונבים קצת שזיפים מהעץ של השכן, הפושעים בינינו במרכאות, היה להם רוגטקה והיו מכסחים את הפנסים של הרחוב. אבל זה הילדות שלנו הייתה ברחוב. ואני אומר שהדבר הזה, אני גם אומר את זה גם לילדים שלי, אמרתי את זה וגם לנכדים. הדברים האלה היו הדברים שעיצבו, אותי לפחות. זה החלק היה של החברות, זה היה החלק של המנהיגות, מי הבולט, מי המוביל, מי לוקח ומשפיע גם על החברים האחרים. אני מדבר על השפעה במובן החיובי. הייתה לנו אווירה של חברים. בימי שבת עולים על מסעית ונוסעים לחוף הסלע בבת ים, דואגים להשתזף. לא SPF 50 כמו היום, אלא שמים שמן אגוזים ועוד כל מיני שמנים כאלה, שהיינו נשרפים בלילות, היינו עם בועות על הגב, ואמא הייתה שמה אשל רק בשביל שאנחנו נסבול פחות. אז אלה החוויות של הנערות, ואני חושב שבהחלט הייתה תקופה מעניינת. כשסיימתי את בית ספר יסודי, אז האפשרויות, מרבית החברים והחברות הלכו תיכון רמלה לוד במקרה הזה, היה אז תיכון ידוע. גם אני רציתי ללכת לשם, אבל לצערי באותה תקופה היום דמי לימוד בתיכון, להורים שלי לא היה כסף לשלם על דמי הלימוד האלה, ובכלל הם אמרו, בן אדם צריך מקצוע בחיים, ושלחו אותי לבית ספר עמל, ולמדתי בבית ספר עמל רמלה, במגמת חשמל, הנה מקצוע. אנקדוטה בעניין הזה, גם כשהייתי הרבה שנים אחרי זה כבר בצבא וזה, אמא שלי הייתה תמיד משלמת את הרישיון עוזר חשמלאי, אף פעם אי אפשר לדעת, אולי אני אצטרך את זה מתישהו פעם. וחלק מהתקופה הזאת גם כבר התחלתי לעבוד במפעל נשר לפני גיוס כעוזר חשמלאי, גם בשביל לפרנס את עצמי קצת, וגם בשביל כמובן שיהיה לי כסף לבילויים.
אמרת שההורים שלחו אותך לבית ספר מקצועי. אתה אהבת את זה? כן, ברגע שנכנסתי ולקחתי לי את המגמה הזאת של חשמל, האמת שהתאהבתי בדבר הזה. כשסיימתי את בית ספר עמל, מה שהיה חסר לי הנושא של בגרות, אז הייתי נוסע 3 פעמים בשבוע לבית ספר אקסטרני בתל אביב, ומנסה להשלים לימודי בגרות. אז לא הייתה האפשרות הזאת שבבית ספר עמל, זה היה תלת שנתי ולא היה בגרות. וזהו, החוויות האלה אני חושב שהבשילו אותי לזה לגיוס, שאני מגיע לגיוס. לפני הגיוס, תנועת נוער? תנועת נוער הייתי כל הזמן בנוער העובד. חלק מהחברים רצו ללכת לאיזה קן ולעשות מה שנקרא היום שנת שירות. אני החלטתי שאני רוצה להתגייס ועזבתי את המסלול הזה של הנוער העובד. הייתה לך חברה בתקופת הנערות הזאת? כן, הייתה לי חברה. ואחד מהדברים זה בצעדת ירושלים, וכל אחד הרי שם נמצא באוהלים, אז אני הייתי עם חבר וביקשתי שהוא ילך לאוהל אחר, ובקיצור סיפור של נערים בני 16-17 עם חברות, כן, בהחלט, תודה שאתה מזכיר לי את זה. אני רוצה רגע קצת יותר שתתאר לי את האווירה ברמלה. ההורים דיברו עברית? לא. העברית הייתה קשה להם בצורה בלתי רגילה. אבא שלי היה נפח, הייתה לו נפחייה או עם שותפות בשוק ברמלה. התקשורת הייתה לרוב ביידיש עם האנשים. זה עגלונים שבאו לטפל בסוסים. אמא שלי, היא דווקא הייתה יותר טובה בנושא של עברית, אבל אף פעם זאת לא הייתה שפה שהיא תקשרה בה. בינינו, ההורים, אבא, אמא, אני, השפה היא מדברים ביידיש. אמא שלי השתדלה מאוד שלא נדבר פולנית. לא צריך את הפולנית הזאת, ככה הייתה אומרת, לא צריך אותה. אבל למה לא עברית? אבל עם השכנים ועם האחרים היא הייתה מדברת בפולנית. אולי זה המקום לשאול רגע, הייתה סביבה פולנית שם ברמלה? כי כמה שאני יודע, בעיקר... נכון, גם בשכונה שלנו גרו פולנים, החברים של ההורים באו מפולין, ככה אז התלכדו, וגם אם היה צריך, באו מילוד פולנים אלינו, כי זה חברותה של פולנים. רמלה התאפיינה בפולנים, והתאפיינה בבולגרים, וברומנים, ועיראקים, וטוניסאים, ומרוקאים. היה את כל המגוון של מה שאתה רק רוצה, וכמובן גם הערבים שגרו בשכונת גטו. שם באזור השוק. אז זה היה מיקס של מגוון השפות. אבל לשאלה שלך על השפה, שפת האם בבית הייתה יידיש. השירים שהושמעו היו ביידיש, הבדיחות שהושמעו היו ביידיש. ולצערי אין לי היום עם מי לדבר ביידיש, כן, גם. וזה לא הפריע להם דרך אגב, הם הצליחו להסתדר בדברים. אנשים מאוד מציאותיים ומאוד יודעים לדחוף את הדברים. אנחנו בפברואר 66, אתה עומד להתגייס, היו לך שאיפות להתגייס למקום מיוחד, לחיל מסוים? אז קודם כל צריך להבין, אנחנו מדברים על שנת 65-66,
ב-65 אתה מתחיל עם תל השומר, עם כל העניין הזה של המבדקים וכו' וכו'. לא שאלו אותי לאן אני רוצה, מה אני רוצה, זה קצת שונה מהתקופה שבה אנחנו נמצאים. פברואר 66 אני מתגייס, שולחים אותי לטירונות קצרה, ושולחים אותי, החליטו לשלוח אותי לחיל הקשר. חיל הקשר, אני בבה"ד 7, שלחו אותי לקורס אלחוטנים. אז קורס אלחוטנים מתאפיין בשני דברים, גם ללמוד את מכשירי הקשר, וגם כמובן חלק בלתי נפרד היה אז ללמוד את שיטת המורס, תקשורת במורס. קורס יחסית נקרא לו קל, של חודשיים וחצי. אני מוכשר, ואז מחליטים שאני מועמד ללכת לקצונה. אבל בינתיים שלחו אותי לבית נבלה. בית נבלה אז היה הגבול עם ירדן, ואני במחלקת הכוננות שהייתה שם, שישבה על גבול ירדן, וככה התחלתי מה שנקרא את התפקיד שלי כאלחוטן, עם הפעילות המבצעית שהייתה אז של כל מיני כאלה סיורים על הגבול, מדי פעם מעבר על הגבול, אבל זה היה התפקיד של אלחוטן. ואז שולחים אותי לקורס קצינים, בה"ד 1. קצת חוויות מהתקופה הזאת. חוויות, הייתה תקופה מאוד קצרה, אני מדבר איתך על 66, תקופה של חודש מאי, יוני, די שקט, די רגוע, לא היו שום דברים מיוחדים, חוץ מפעילות, בעיקר פעילות בט"ש, זה מה שהיה. כמה זמן אתה בצבא עד שאתה מגיע לקורס קצינים? 8 חודשים. זה מסלול מהיר. כן. ואז שולחים אותי לבה"ד 1, עדיין היה אז בה"ד 1 בסירקין, אני חושב שזה 2 או 3 מחזורים לפני שזה עבר למצפה רמון. וואלה, אני בצבא. קודם כל, להרגשת הישראליות שלי, ביום שנכנסתי לבקו"ם וקיבלתי את המדים, וכולנו היינו במה שנקרא באותו גוון, באותו צבע. הרגשתי, האמת, זאת הייתה הפעם הראשונה שהרגשתי שווה בין שווים. ויש לזה את המשקל של זה, שזה פתאום עושה אותך, לא רוצה להגיד מישהו אחר, אבל זה עושה אותך משהו שאתה, יש לו את מימד השייכות, ככה אני הרגשתי. מה שאנחנו קוראים כור היתוך? כור היתוך זה תוך כדי, אבל אתה יודע, אפילו באופן סמלי שאתה לוקח ושם עליך את המדים, ולידך עומד עוד מישהו משמאלך ומימינך, אותו דבר, הרגשתי שווה. סוף סוף, אני לא רוצה כרגע לעשות כותרות, ישראלי או זה, אבל הרגשתי קודם כל בהרגשה הפנימית שלי שווה בין שווים, שזה ככה זה התחיל, וזה בהחלט הרגשה טובה. אז אני באמת יחסית די מהר עברתי למסלול הזה של קצונה. בה"ד 1 פתאום עושים דברים של ללמוד פיקוד, ללמוד מנהיגות, כמובן חיילות מסוג אחר, וזה כיף. אני מרגיש שזה המקום שבהחלט אני מתאים לי להיות בו. גומרים את הקורס הזה עם כל מיני מסעות ועם כל מיני כאלה, ראש העין ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה של יצירת החוויות, לראות, הסתערויות, בהחלט דברים חדשים. וזהו, בפברואר, אני שנה בצבא ואני מסיים את בה"ד 1, פברואר 67, אני מסיים את בה"ד 1. ושולחים אותי להשלמה חילית
בבה"ד 7 של חיל הקשר. השלמה חילית בדרך כלל לוקחת כ4 חודשים, זה מה שזה. יש מגוון שלם של, מעבר ללימוד של אמצעי קשר, מגוון של תרגילים שבונים אותך באמת להבין ולעשות, להיות קצין קשר עם האחריות שמשתמעת מהעניין הזה. בחודש מאי 67 יש כוננות, בגלל שהמצרים מכריזים גם הם מכריזים על מצב כוננות וגם בצה"ל מוכרז מצב כוננות. עוצרים את הקורס, קוראים לנו לחדר האוכל בבה"ד 7 ואומרים אנחנו כרגע מפזרים את הקורס. אני מדבר על זה שאנחנו באמצע הקורס, אנחנו בתוך חודשיים מתוך 4 של הקורס שהיינו צריכים לעשות. נותנים לנו דרגות בכאלה שקיות, אין מסדר או משהו כזה, בשקית נייר נותנים את הדרגות ואומרים אתה מוצב לזה, אתה מוצב לזה, ואותי שולחים לאוגדת טליק. אנחנו מדברים על הדרום, ואני משתלב שם, שולחים אותי ומציבים אותי בהתחלה כקצין משמרת בחמ"ל, ואחר כך אני הופך לקצין ממסרים. פורצת המלחמה, מלחמת ששת הימים. אני יושב בתוך תק"ש, רכב קשר, ואנחנו עוברים את הגבול לעזה, ואני אומר לעצמי, אני היום בן 19, לפני 10 שנים עליתי כילד לארץ. היום אני כבר בצבא, אני קצין, ואני אפילו במלחמה. בהחלט הרגשה משונה, שזה מה שבעצם קרה לי בפרק זמן כזה קצר. ואז אנחנו עושים את המסלול של רפיח, אל-עריש, ביר גפגפה, כל המסלול הזה של אוגדת טל. ואני פעם ראשונה נתקל בעניין הזה של הרוגים. גם אתה רואה את הגופות של המצרים, הגופות המנופחות, אתה מגיע לאל-עריש, נכנס לתוך המגורי הקצינים, לוקח למזכרת איזה כפתור של מדים של קצין או איזה תעודה, ושל להגיד שהיית שם. אתה רואה את הפצועים, אתה גם רואה הרוגים שלנו. בסדר. כשהגעתי לאוגדה, הציבו אותי בתור תפקיד של קצין קשר בחמ"ל המבצעים של האוגדה. בחמ"ל המבצעים היינו 3-4 קציני קשר, כל אחד היה לו גזרה מול חטיבה מסוימת, והתפקיד שלי היה לשבת עם האלחוטנים, היינו יושבים ושומעים את הרשתות של החטיבות ושל הגדודים, ממלאים יומן של התשדרות האלה, וככה הדברים בעצם היו מנהלים, ואני הייתי בפרק הזמן הזה אחראי על חלק מהאנשים. בשלב השני, כשכבר נכנסנו ופרסנו והגענו עד לביר גפגפה, הייתה בעיה של תקשורת אחורה, ובשביל לשפר את התקשורת אחורה, באמצע הדרך היינו שמים ממסרים. ואני הייתי אחד מהקצינים שאחראי על כזה מין ממסר, שזה גם תקשורת רדיו טלפון, וגם תקשורת רדיו עם כל הגופים האחרים. פה אני יכול לשתף חוויה. קודם כל, כזה ממסר זה 3-4 רכבים היינו, 12 אולי 13 חיילים, באמצע נורוור. ואני מדבר על תקופה שעדיין לא גמרנו לכבוש את כל המקומות,
כמובן אנחנו בלילה עם הגנרטורים, יש תאורה והכל, בלילה היינו שומעים קולות של חיילים מצריים שמבקשים מים. והצוות הזה שלנו, שקודם כל אנחנו לא ראינו לוחמים במובן המלא של המילה, אבל עצרנו כאלה שישה מצרים, הצוות שלנו עצר 6 מצרים שהיו מותשים, גמורים לגמרי. כמובן הודענו לחמ"ל שיש לנו פה שבויים, ובאו אחר כך אספו אותם. אז זה בעצם היה התפקיד הראשון שלי, של לקבל אחריות על קבוצה של אנשים, לדאוג שבעצם התקשורת בתפקיד שלנו תהיה ותעבוד בצורה נכונה ומסודרת. אתה מפקד ממסר כזה? אני מפקד הממסר, כן. אני רוצה לשאול אותך, אמרת שהקורס הופסק אחרי חודשיים. בעצם ההכשרה לא הושלמה. נכון, דרך אגב, אמרו לנו שאנחנו, כשתיגמר הכוננות הזאת, אנחנו נבוא להשלמה של החודשיים האלה. עד היום אני מחכה להשלמה הזאת, כן. אבל אתה עם דרגות סג"ם כבר? אני עם דרגות סג"ם, אמרתי, נתנו לנו את הדרגות בחדר האוכל, כן. הרגשת את החוסר של החודשיים האלה? לא, האמת, לא. קצב האירועים שנסחפתי אליו, נשאבתי אליו, היה כזה שמה שלמדתי בשטח, בפרק הזמן הקצר, בתחום התקשורת הקווית, בתחום תקשורת הרדיו, בתחום תקשורת הרדיו-טלפון, היה הרבה יותר מהיר מאשר כל קורס יכל להקנות, וזה אני חושב, זה מה שהפער בין קצת תיאורטי לבין מעשי, ולא הרגשתי שהיה לי איזשהו חסר, השלמתי את הדברים האלה בצורה מאוד מהירה. כן, וזה בא גם לידי ביטוי בהמשך הדרך. אני חושב שהפן המעשי של להפעיל תקשורת באופן מעשי ולא באופן תיאורטי, בהחלט סייע לי לכל אורך הדרך. הייתי שם באוגדה הזאת כחצי שנה, משם נשלחתי לפיקוד צפון. נדבר כבר על שנת 68. במפקדת פיקוד צפון, איך שהגעתי, שלחו אותי להיות פרויקטור, להקים את התקשורת להגנה המרחבית בעמקים. אני מדבר על עמק הירדן, עמק בית שאן, לכל אורך היישובים האלה, שזה על הגבול הירדני. הגנה מרחבית זה בכל יישוב יש מערך של מקלטים ועמדות, והיה צריך לסגור את התקשורת בתוך היישוב, וכמובן את התקשורת מול הגופים המרכזים. אז זה היה פרויקט מאוד מעניין. דרך אגב, בתקופה הזאת גם הייתה התקופה של בגבול הירדני, הוא היה גבול מאוד לא שקט. היו גם ימי לחימה, ימי התשה, היה אתגר. היישובים שלנו ספגו, אז גם הפגזות, היו גם הרוגים, בהחלט תקופה מתוחה. במקביל שמו אותי גם פרויקטור, דרך אגב קיבלתי סגן בעקבות המלחמה, קיבלתי דרגת סגן, שמו אותי פרויקטור עם אוגדה 36, שהייתה אוגדת מילואים אז, המפקד שלה באותה תקופה היה תת-אלוף גורודיש. גורודיש קיבל מטלה מהפיקוד להקים את מערך המוצבים ברמת הגולן. כל המוצבים שאנחנו מכירים היום זה מהתקופה הזאת, ואני מדבר איתכם שנת 68-69, התפקיד שלי היה לעשות את התקשורת לתת פתרונות תקשורת בתוך המוצבים.
וזה זה בעצם מה שעשיתי שנה וחצי כשהגעתי לפיקוד צפון. בהמשך אני מקבל תפקיד, אגב, פיקוד צפון התאפיין בשנים האלה של 68 עד 71, 72, בהמון פעולות של פשיטות, של מבצעים, בעיקר בדרום לבנון, מה שנקרא הפתחלנד. אני קיבלתי שם תפקיד של קצין קשר קווי. תפקיד של קצין קשר קווי זה אחראי לכל הנושא הזה של התקשורת הקווית לכוחות, מהכוחות אחורה, לפיקוד, למטכ"ל, כי בגלל שהפיקוד ישב בנצרת, כל מבצע שהיה, כל אירוע שהיה, תמיד היינו יושבים עם חפ"ק. חפ"ק במשגב, חפ"ק במנרה, חפ"ק בנבי ישע, חפ"ק באבן גבול 4, תלוי איפה היה המבצע, ואני הייתי אחראי לתת את התקשורת הזאת. בתקופה הזאת באמת היו מבצעים של קלחת בלבנון, הגבול הסורי, היו מבצעים, ימי לחימה, היה מבצע כמו מבצע קיטון, וכשהפיקוד מנהל את ימי הקרב ברמת הגולן, אז הוא יושב בתל אביטל או בתל פארס, מה שלימים נקרא תל זוהר, ואנחנו היינו חלק מהפיקוד הזה. התקופה הזאת הייתה התקופה שאלוף הפיקוד היה אז מוטה גור. תקופה מאוד אינטנסיבית. בשנת 1972 אני מסיים 6 שנים של שירות, 3 שנים של שירות חובה ו3 שנים שחתמתי קבע. קיבלתי גם מענק וספה, מה שנקרא מענק וספה אז, בשביל להישאר 3 שנים. לא ציינתי את זה, אבל בשנת 1969 אני מתחתן עם יהודית. ואני ממשיך לשרת כמובן בקבע. אנחנו עוברים לגור בשיכון קבע של הצבא בנצרת עילית, ובנצרת עילית גרנו 17 שנים, כן? לימים נצרת עילית הופכת לנוף הגליל, זה בעצם מה שזה היום. אז באמת 17 שנה מאוד מעניינות היו לנו במקום הזה. אתה כבר אז חשבת על קריירה צבאית? אני ב-72 עזבתי את הצבא. סיימתי את החלק הזה של הצבא, ואמרתי אני רוצה לנסות באזרחות. עשיתי מה שנקרא שותפות עסקית עם קרוב משפחה. אבל מה שקרה זה ששנת 72 התאפיינה באמת בפעילות מאוד מואצת בפיקוד הצפון של מבצעים, המון מבצעים. וקצין הקשר הפיקודי פשוט לא ירפא ממני. כל חודש הייתי שבוע ימים קורא לי למילואים לעזור להם. ובאמת היה שם מבצעים, כל המבצעים בעיקרם היו בדרום לבנון, כולל קלחת, מבצעי קלחת 4, בספטמבר 72. אז בתחום העסקי זה קצת הפריע לי, העניין הזה של השילוב באותה תקופה. ובחודש מאי 73 אני חוזר לצבא. מצליחים לשכנע אותי לחזור לצבא. מפתים אותי בלקבל את התפקיד של קצין קשר חטיבת גולני.
ובאמת בחודש סוף מאי, תחילת יוני, אני נכנס לתפקיד של קצין קשר חטיבת גולני. חטיבת גולני באותה תקופה ממש סיימה את אימון הקיץ שלה, ומפקדת החטיבה, שהמקום שלה כמובן היה אז בנעמי, מפקדת החטיבה בפועל ישבה בפארק הירקון, בהכנות לעצרת או כנס של 25 שנה לחטיבת גולני, שזה בעצם היה אירוע גדול. האירוע היה מתוכנן ל-9 לאוקטובר 1973. ומה עושה מפקדת החטיבה? מפקדת החטיבה עושים אמפי, ממלאים שקים ועושים אמפי, מכינים את השטחים לקלוט את הגדודים ואת הקהל הרחב. דן אלמגור, אז היה אחראי על התוכנית האומנותית. זה מה שעושה מפקדת החטיבה. אנחנו שם בועלים, הכל זמני, כל הציוד שלנו במחנה הקבע, אנחנו כזה, הכל בארעי. אז באמת הדגש שמפקדת החטיבה ראתה זה איך לעשות אירוע וכנס מוצלח. אנחנו כמובן במקביל, כל אחד מקציני המטה דאג להחזיר לקשירות את הכלים, את הרכבים, את הזחלמים, את הימ"חים, בעקבות התרגיל החטיבתי שהיה באימון הקיץ. אבל הדגש באמת באותה תקופה, את רוב הזמן אנחנו בילינו בפארק הירקון, בהכנות האלה של לקראת האירוע החטיבתי. ומכאן זה בעצם מוביל אותנו שגם בפרק הזמן הזה של ערב יום כיפור, אנחנו נמצאים ב5 לאוקטובר, המח"ט מקבל הודעה להקפיא ולעצור יציאה לחופשות של הגדודים וכולי. אז בפרק הזמן הזה, מה שהיה, בעצם גדוד 13 תפס את הקו ברמת הגולן מהחרמון, מוצבים 103, 104, 105, זה מה שהיה תחת חתמ"ר 820. גדוד 51 היה במחנה שלו, גדוד 12 מרביתו היה בבית, וגם הסיירת היו בבית. גדוד 17, שתי פלוגות היו בבסיס. ואז בעצם עצרו אותנו, אמרו לנו לא יוצאים. עכשיו אני נותן תמיד אני אומר, ומה אני עשיתי? המקום היחיד שהיה לי זה היה את האוהל של קצין הקשר, שולחן פלטה 20 וספסל, ואמרו לי, טוב, אתה נשאר שם, ישנתי על הספסל, זה מה שבעצם היה. כי בתקופה הזאת, גם מבחינתי, שאנחנו היינו בפארק הירקון, אשתי והילד עברו לגור אצל ההורים שלה ברמלה, ואני הייתי יכול ככה לבוא ולפגוש אותם באותו פרק הזמן, כי היינו יוצאים מדי ערב לפני תקופת הכוננות. אז זה היה כזה מין, החוסר מוכנות שלנו בא לידי ביטוי, שכשאמרו לעצור הייתי צריך לישון על ספסל מטר 20. ואמיר, המח"ט הבין ישר שקורים דברים, היה מגיע נוסע מהפארק, היה נוסע לקריה, מנסה לדלות אינפורמציה מה קורה, ובעצם עד יום שבת, בסביבות השעה 11, בסביבות השעה 11 אמרו לנו, תעלו צפונה. לקחנו את הג'יפים, קציני המטה, קצין אג"ם, הקמב"ץ, אני, קצין התחזוקה,
ונסענו צפונה. אבל מה עם הכלים שלנו במחנה בן-עמי? איך אנחנו חוברים עם הכלים? אמרו לא, תלכו, תיקחו מהימ"ח הקרוב, בפילון, יפתח, תלכו, תיקחו שם זחלמים עם הנשקים, עם מכשירי הקשר, וזה מה שהלכנו להתחיל לאסוף. ובינתיים בשעה 2 מתחילה הפגזה. ככה אנחנו לומדים שפורצת המלחמה. אנחנו עדיין נמצאים בימ"ח, מנסים לקחת זחלמים, ויכוחים עם אנשי הימ"ח, מה כן לקחת, מה לא לתת, כן לתת את הנשקים, לא לתת את המאג וכו' וכו'. וכמובן בעיה עם מכשירי הקשר. בסוף הצלחנו להוציא את הדברים והסתדרנו בשיירה לאורך כביש ראש פינה לכיוון קריית שמונה, שם שדרה של אקליפטוסים, למי שמכיר פחות או יותר מול משטרת ראש פינה, וחיכינו שהמח"ט יגיע. בסביבות השעה 5-6 בערב מגיע המח"ט. כבר יודעים אז שהחרמון כנראה נכבש, ומה שאמיר נותן הנחיות, יודקה מג"ד 51 מקבל הנחיות ללמוד את הנושא הזה של מוצב החרמון. אני לא יודע איך, הביאו מצפת את הפקח של משרד הביטחון על הנושא הזה של הבנייה. הוא הביא מפות של מוצב החרמון, ויודקה התחיל ללמוד את התהליך הזה של מוצב החרמון. אני כקצין קשר לא היה לי תדרים. בלי תדרים אתה לא יכול להתחיל לעשות רשתות. למה לא היה לי? כי הוראות הקשר הייתה אז חבילה שהייתה סודית ביותר, הייתה בכספת בפיקוד, והפיקוד לא חילק את זה עדיין. אז לקחתי את התדרים שהיו באימון הקיץ, ועם זה יצאנו למלחמה, עשינו מקבץ של רשתות לנושא הזה של להתחיל את התנועה. מה שלמדנו זה שאמיר סיכם עם אלוף הפיקוד, עם חופי, שאנחנו נעלה וננסה לכבוש בחזרה את החרמון. אני מדבר על לילה של בין השישי לשביעי לחודש. אנחנו בדרך עם הזחלמים לכיוון החרמון. ממש בעלייה, מג'דל שמס עוצרים אותנו, אני מדבר על משהו כמו 2-3 בבוקר. אנחנו עוברים לפיקוד של רפול. רפול קיבל את הפיקוד בגזרת החלק הצפוני של רמת הגולן, והוא משנה לנו את המשימה, והמשימה של החטיבה לעזור במגננה בצפון רמת הגולן. אני מדבר על המוצבים האלה, 103, 104, 105. ואנחנו עושים שינוי של משימה, בעצם מהרצון לעלות לחרמון, אנחנו עוסקים בנושא של מגננה, של בלימה, קרבות לא פשוטים שהיו באזור הזה. מזכיר רק שגולני החזיקו אז את הקו. בקו באמת היו חלק מהמוצבים, היה מ"פ הסיירת ויניק, היה גבי אופיר, היה גם כן מ"פ שהחזיק שם את הקו. הסמג"ד של הגדוד היה אילן בירן. זה בעצם מה שהחזיק את צפון רמת הגולן. אז אנחנו נמצאים באזור הזה של צפון רמת הגולן. החפ"ק החטיבתי התמקם בתל ברדה, ומשם בעצם שלטנו על המוצבים. קרבות בלימה לא פשוטים, חלק היו גם הצלחות לסורים.
הפגיזו אותנו כמובן. וכל אותו זמן אמיר בראש שלו מעבר לעניין הזה של העיסוק בבלימה, זה מה עושים עם החרמון, מה עושים עם החרמון. הוא לא ירפא בעניין הזה. ביום ראשון, בשביעי לאוקטובר, ירדו שני חיילים מהחרמון. קצין, היה קצין של חיל האוויר שם, בחור בשם לנדסמן, ועוד תצפיתן, הגיעו למוצב 103, אמיר פגש אותם, שאל ושמע מהם שיש עדיין חיילים במוצב החרמון. הוא דיבר, התקן את אלוף הפיקוד חופי בעניין הזה, וסיכם איתו שלמחרת, ב8 לחודש, בבוקר, יעשה ניסיון לכבוש בחזרת החרמון. מי שקיבל, והתחלנו לעשות ריכוז והנחיות לעניין הזה, נוהלי הקרב, אם אני מסתכל על הדבר הזה, זה לא נוהלי הקרב לפי הספר, היה מפגש באזור הזה של בירקת רם, על הגשר שם, נחל סער, מפגש מג"ד 51 יודקה, מג"ד 17 דובי דרור, ותוכנית במקום, יודקה מקבל את האחריות לעלות, מג"ד 17 הוא בשיירה הרכובה על הכביש, והחפ"ק החטיבתי בעקבותיהם. התחלנו להתאפס משהו כזה בסביבות השעה 7:30-8 בבוקר. דרך אגב, בזמן שהיה התדריך שם בבירקת רם, נפל פגז סורי, והתפזרנו משם, כי כנראה שמישהו תצפת על ההתקבצות הזאת. ואנחנו נכנסים לתוך התהליך הזה של לעלות לחרמון. גדוד 17, פלוגה של בית ספר למ"כים, עולים ברגל. אנחנו שיירה שנוסעת על הכביש, מי מובילים 2 טנקים, אחריו יש 2 זחלמים של מג"ד 17, וזחלם המח"ט, שזה זחלם הפיקוד של החטיבה. מי שנמצא אז בחפ"ק, נמצא המח"ט, קצין אג"ם, קמ"ן, קצין קשר, היה נספח, רב סרן מנדי לימים אלוף, וקצין תותחנים. זה מי שיושבים בזחלם. צריך קצת רגע לדמיין, זחלם, כלי פתוח, הוא בא מתפיסה של איך מנהלים תרגיל, לא איך מנהלים מלחמה, איך מנהלים תרגיל. מח"ט שיושב על כיסא מוגבע, יש לו כזה מין שולחן שיש עליו מפות, והוא יכול ככה לראות. אין שום הגנה. בצד, בתוך הדופן של הזחלם, יש מכשירי קשר, ככה שאם אתה רוצה לשבת, ואפילו אתה לא יכול לשבת. ואנחנו מתקדמים. ואז בסביבות השעה 9:30, בסביבות 9:30, 10, מתחיל הקרב של גדוד 51, שהוא נמצא על הרכס. אני עושה ככה כי הרכס פה והכביש פה, והרכס גם שולט על הכביש. ואנחנו שומעים, יש פצועים, ויש דיווחים של פצועים. אנחנו גם רואים את החיילים נופלים, יורדים, הפצועים יורדים מהדופן הזה של ההר. ההתקדמות שלנו נעצרת, ההתקדמות של הציר הרכוב נעצרת, כי לטנקים יש שרשרת של מוקשים.
ואמיר מנסה לזרז, אבל אי אפשר להתקדם, הוא גם ככה קצת גוער בדובי המגד שהיה שני זחלמים לפנינו, בניסיון לנסות להזיז את אותה שרשרת המוקשים. במקביל מתחילים לראות עלינו הסורים שנמצאים מהרכבל לכיוון שלנו, של השיירה. ואז אומר אמיר לדובי, תיגש ותראה מה קורה. ובאמת דובי יורד, ואיך שהוא יורד הוא נפגע ונהרג, מג"ד 17. גם הקמב"ץ שישב בזחלם שלנו, יועד, שהוא ישב ליד הנהג, יורד, איך שהוא יורד, גם הוא חוטף כדור ובעיה בעין. הקצין התותחנים שמאחור חוטף כדור ונהרג, אני מדבר בתוך הזחלם, ואנחנו מנסים ומורידים את אמיר, שהוא עדיין נמצא, למרות כל הירי, הוא עדיין נמצא כזה חשוף בצריח, מנסים להוריד אותו. יודקה מדווח על כמות נפגעים גדולה מאוד. זה קרב של שעות בודדות. למזלנו, בשעה הזאת נוצר איזשהו ענן מעל הכוח, מעלינו. ואז אמיר אומר את הפקודה לסגת. אתה יודע, אתה מסתכל על המח"ט, אתה יודע, חצי אלוהים בו, אתה קצין צעיר כזה, סרן, אתה רואה את המח"ט. ושהוא אומר את פקודת הנסיגה הזאת, אתה רואה שזה בן אדם התכווץ, וזה לא היה אותו אמיר. אבל לא הייתה ברירה. נסוגנו, השאירו גופות בשטח. בניסיון הזה היו לגולני 25 הרוגים. 57 פצועים. זה לא היה כוח גדול, לא הצלחנו לכבוש. לא היה שום סיוע ארטילרי, לא היה שום סיוע אווירי. פשוט עלינו וירדנו. ואז הכוח נסוג, אנחנו התכנסנו לכיוון עיכול הטנק. אספנו את הפצועים וההרוגים וירדנו. כמובן, פיקוד קיבל את העדכון על העניין הזה, וגם רפול. אווירה לא טובה, אווירת נחיים של לא הצלחנו. אבל לא היה פה זמן, קצב האירועים הוא כזה שאין לך זמן להתעשת ולהגיד, טוב, רגע, בואו נטפל בפצעים או בזה. אנחנו ישר, הייתה תקיפה נוספת באזור הצפון של הסורים. עוד פעם אנחנו עוסקים בבלימה, והנה אנחנו מגיעים ל-11 לחודש. 11 לחודש בעצם עוברים לתקיפה. ואנחנו עם גדוד 51 ועם גדוד 12 ועם כוחות של חטיבה 7 פורצים בצפון רמת הגולן. גדוד 12, ארבין היה ממלא מקום מג"ד, ארבין זיכרונו לברכה היה ממלא מקום מג"ד, הוא היה סמג"ד, הוא בעצם לקח את גדוד 12 לכיוון מזרת בית ג'אן.
גדוד 51 עם יודקה לכיוון ג'ובטה אל חשב, בקיצור כל החלק הצפוני הזה. מנהלים יומיים שלושה של קרבות קשים. החפ"ק החטיבתי גם כן בתוך הלחימה הזאת כל הזמן נמצא בתנועה. המאפיין של אמיר כמפקד, הוא רוצה לראות את הכוחות, לא באיזושהי עמדה משקיף או זה, הוא עם הכוחות. וככה זה היה שהיינו עם גדוד 51, וכשארווין הייתה לו בעיה כי הוא נתקל בקרב קשה מאוד במזרת בית ג'אן עם המון פצועים והמון הרוגים, קרב לא פשוט מול הקומנדו הסורי, אז אנחנו הגענו עם החפ"ק ופשוט רואים את הקרב, אתה רואה את הקרב, וזה מה שאמיר, ככה זה מה שאמיר התאפיין. איש באמת לא פחד, בקיצור. זהו, ואנחנו בעצם כובשים, הקרבות האלה נגמרים, לגולני יש הרבה נפגעים, ואנחנו מתיישבים בג'ובטה אל חשב שם. יש לנו כל הזמן ימי קרב עם הסורים, ימי קרב קשים עם הסורים, בלילות מבצעים של פשיטות הכוחות שלנו וכו'. וכשאתה יושב בג'ובטה אל חשב, אתה מסתובב אחורה, אתה בעצם רואה את החרמון, וזה לא נותן לך מנוח העניין הזה. ואני חושב, יומיים שלושה אחרי שגמרנו את הכיבוש של החלק הזה של מזרת בית ג'אן, ג'ובטה אל חשב, המפקדת החטיבה עסקה בתכנון של כיבוש החרמון. זה היה המחשבה העיקרית. מעבר לפעילויות השוטפות, המבצעים, הפשיטות, ימי הקרב שהיו כל יום, החרמון. האמת בדיעבד, אני אומר את זה, לא ידענו שהפיקוד במקביל מתכנן מבצע לכיבוש החרמון. הוא הטיל את זה על קחצר ואחר כך על חטיבה 317, שזאת חטיבת צנחנים מילואים, והם עשו תוכניות לכיבוש החרמון, ואנחנו לא היינו בתוך הלופ, זאת האמת. אמיר במקביל, בתקופה הזאת שאנחנו יושבים בימי הקרב האלה, נתן מטלה ליודקה לבדוק אפשרות איך באים לחרמון ממקום לא צפוי. ממקום לא צפוי זה לבוא, במקום לבוא מדרום לצפון כמו שבאנו פעם קודמת, איך לבוא ממזרח למערב, מחדר ולעלות בצורה כזאת אל החרמון. ומה נעשה גם ניסיון, אם אפשר בכלל לעשות את הטיפוס, כי זה טיפוס בזווית מאוד, מאוד משונה. אני בטוח שיודקה יכול לתת פרטים לדברים האלה קצת יותר מאשר אני. גילוי נאות, אני ראיינתי את יודקה בשני פרקים במסגרת הפרויקט הזה, וכמו שאמרת, מי שירצה יותר פרטים יוכל להיכנס ליוטיוב תחת הערך יודקה פלד ולשמוע את כל סיפור הקרב שלו. על שני הקרבות, הקרב הראשון והקרב השני, יודקה היה בעצם הגדוד שהוביל. צריך לזכור שיודקה קיבל את הפיקוד על הגדוד ערב יום הכיפורים, יום לפני זה. לא הכיר אפילו את המ"פים, אבל זה אנקדוטה אחרת. ואז בעצם אנחנו מקבלים, ברקע יש, סביבות ה-20 לחודש, יש ברקע שהולכת להיות הפסקת אש. והפיקוד התחיל, ואמיר מדבר עם הפיקוד, ואומרים כן, הולכים לעשות מבצע, כינוח ב-21 לאוקטובר, לילה של 21-22 לאוקטובר. מה החלק של גולני? אתם בינתיים
תשבו בשקט. ואמיר לקח את הג'יפ, אני הייתי בג'יפ, צינה גם היה בג'יפ, הקמן היה בג'יפ, רץ לפיקוד. רמת הפיקוד היה יקותיאל אדם, תת-אלוף, אז יקותיאל אדם, זיכרונו לברכה, איש גולני לשעבר. אני אומר את זה כי לא הייתי בחדר, היינו מחוץ לחדר בלשכה ושמענו את הצעקות של אמיר אצל קוטי על זה שגולני לא משולב במבצע הזה. ואז גולני מקבל את המשימה. והתוכנית דומה לתוכנית של הקרב הראשון. משתתפים גדוד 51, 17, גדוד 12 נמצא תופס קו. אנחנו קודם כל בחורשה ליד מסעדה, שם יש קבוצת פקודות, המח"ט נותן קבוצת פקודות, כל המג"דים נמצאים שם, כולל מ"פ הסיירת, ומחליטים שבעצם גדוד 51 יעלה, הסיירת יעלה לאורך מה שנקרא לימים שפיל גולני, הסיירת תבוא מרכבל תחתון ורכבל עליון, וגדוד 17, מי שהיה ממלא מקום מג"ד במקום דובי דרור שנהרג היה דוביט קץ, גדוד 17 יהיה כוח העתודה והוא יעלה במסלול לכביש. חפ"ק של החטיבה יהיה בעקבות גדוד 51, הפעם חפ"ק רגלי לא מזוכלם, הולכים. מורידים אותנו את הכוחות אחרי מג'דל שמס ומתחילים בטיפוס. עכשיו אני אגיד את ההרגשה שלי כמישהו שעבר את החוויה. קודם כל איתי היו עוד 3 אלחוטנים, אוקיי? כולנו סוחבים מכשירי קשר. עכשיו בשביל שהתקשורת תהיה בטוחה, על כל מכשיר קשר יש מה שנקרא מגבר. זאת אומרת, המשקל פה אתה סוחב רק זה 10-12 קילו, כולל סוללה רזרבית עליך. ואתה מתחיל טיפוס מגובה 1,000 מטר, 1,000 ומשהו, לגובה 2,000 מטר, זה מה שזה. 100 מטר בשעה, זה מה שזה התהליך שעברנו. זה גם מאמץ פיזי וגם מאמץ נפשי. ואתה מושך. במשך כל היום לפני שעשינו את תחילת העלייה, הייתה הפגזה של הארטילריה והיו תקיפות של חיל אוויר, בהנחה של לעשות ריכוך לדברים האלה. מאחר וזה היה לילה חשוך מאוד, היו גם 2 זרקורים, היו פעם זרקורים כאלה גדולים של 60 וזה, שהאירו לכיוון החרמון, שיהיה לנו קצת אור ברקע. בסביבות השעה 2:30, גדוד 51, שבמבצע הזה היו לו 3 פלוגות, 2 פלוגות שהלכו עם יודקה ופלוגה אחת שהייתה צריכה להגיע מהדרום. נתקלים, עוד 2:30. מנסים לקבל תמונת מצב, וכל זה לכבוש נקודה שנקראת גבעה 16. ומקבלים דיווחים, יש נפגעים, יש פצועים, לא ברור מאיפה יורים, לא ברור זה, צריך להיזהר מירי כוחותינו עם כוחותינו. ואמיר כל הזמן בקשר, דרך אגב, יש הקלטות של הרשת שלנו
כי זה היה מבצע פיקודי, בפיקודו של קוטי. אז הרשתות האלה מוקלטות, ככה שאפשר, מי שרוצה ומעוניין יכול בהחלט לשמוע את ההתנהלות של הרשת. ואז בסביבות השעה 4 מקבלים דיווח מהסיירת, שמ"פ הסיירת ביניג נפגע, שיש נפגעים אצל כוחותיו של יודקה, גדוד 51, ולא מצליחים להתקדם, אין התקדמות. עכשיו, החפ"ק החטיבתי התיישב מאחורי בולדר, ממש סלע ענק, שדי הסתיר אותנו. אנחנו בסך הכל היינו בנקודת נחיתות מול הסורים, אז ככה שזה מקום שהסתתרנו מאחורה, ושם בעצם ניהלנו את הדברים. הלחותנים היו קצת יותר מאחורה, וכשהיה צריך הושיטו מעט. ולא מתקדמים, לא מצליחים להתקדם. אמיר מזנב ביודקה, והוא אומר לו, אנחנו זוחלים, אנחנו נפגעים, אנחנו זה. ההתקדמות היא באמת הייתה מאוד מאוד איטית. בסביבות השעה 5:10, משהו כזה, 5:15, התחיל להפציע קצת השחר. ואז אמיר רצה לראות מה קורה. הוא יצא קצת מהמחבור, מהסלע, ניסה לראות, קיבל כדור, נפגע. אמרתי כבר, מח"ט זה חצי אלוהים כזה. אז אני ככה יושב מאחורי הסלע. אמיר, שמנו אותו על... אמיר נפגע, מקבל כדור, משכיבים אותו על אלונקה, והוא עושה לי ככה שנתקרב אליו, ונותן לי מבקש את המד. והוא אומר, 1-20, 1 זה היה יודקה, 20 זה המח"ט. 1-20. אני רואה שהוא לא עונה יודקה, אז אני לוקח. ובמקום אמיר אני קורא לו. יודקה לא עונה. ואתה שומע, בהקלטות, אתה שומע את החרחור של הקול של אמיר. הרצון שלו להעביר את הפיקוד ליודקה. ו3 חיילים לוקחים ומפנים אותו עם אלונקה. עוברות 5 דקות. ומצד שמאל עוברת אלונקה ויודקה. יודקה פשוט נפצע ולא יכל לענות לאמיר. ומי שלקח את הפיקוד היה קצין האג"ם, יואב גולן. הוא בעצם התחיל לנהל את הקרב בסביבות השעה 5:30. עכשיו, אני אישית, היה קטע שהתכנסתי בעצמי, עברו לי כל מיני מחשבות. קודם כל כבר הייתי נשוי עם ילד. וגם המחשבה של ההורים שלי בכלל לא ידעו, הם ידעו שאני בצבא, הם בטח לא ידעו שאני בגולני, הם בטח לא ידעו שאני נמצא איפה שאני נמצא. ועברה המחשבה שאם, מה יקרה אם אני אפגע, מה זה יעשה להורים ומה זה יעשה למשפחה. אז פה עוד היו 3-4 שעות של ניהול הקרב, באמת בשיניים.
יואב הצליח. היה פרק בסביבות השעה 8:30 שאמרו הצנחנים שהנחיתו אותם בחרמון הסורי, אמרו הם יכולים לרדת ולעזור לכם לכבוש את החרמון. אז יואב ניסה והצליח ואמר, תנו, אנחנו כבר עומדים לסיים את זה. והצלחנו, בסביבות 9:30, 9:45, נכבש החרמון במחיר כבד. לחטיבת גולני היו 87 הרוגים, 123 פצועים מהקרבות האלה. הדגל של גולני הונף, ודוביד כץ שהגיע ככוח תגבור דאג להגיד ברשתות, תחנות כל העולם, החרמון בידי גולני, משהו כזה. ומשם הגיע הפיקוד, אלוף הפיקוד, קציני המטה שלו. אנחנו, קציני המטה שהיו יואב גולן, אני, ירדנו למטה, בעצם ירדנו לחניון האוטובוסים, ששם היה האזור של הפצועים, שאספו את הפצועים ואת ההרוגים. אחרי הקרב בחרמון, עדיין מפקדת החטיבה הייתה אחראית על תפיסת הקו הצפוני במובלעת. בגלל הפיקוד הבין את זה, שהחטיבה זקוקה לקצת אוויר, אז יצאנו להתארגנות ברמת הגולן. החטיבה התארגנה, חלק מהגדודים עדיין נשארו בפעילות, וזאת הפעם הראשונה, אני מדבר אחרי כמעט חצי שנה של מלחמה, משהו כזה חודש מרץ, קיבלנו נגמשים לחפ"ק של החטיבה. אני יכול לציין את זה שזאת הייתה הנקודה שבעצם עברנו מהזחלמים החשופים לנגמשים, ובכלל החטיבה התחילה לקלוט נגמשים במקום הזחלמים שהיו הכלי ההובלה העיקרי של הלוחמים. אני מסיים את התפקיד בגולני, קצינה גם קשר בפיקוד צפון, הוא נפצע בתאונת דרכים, וביקשו ממני שאני אבוא, המח"ט גם שחרר אותי, קיבלתי אז את הדרגת רב סרן בקיצור, והלכתי להיות קצינה גם קשר בפיקוד במשך אותה שנה, שנת 75, עדיין היינו בהמון אירועים ומבצעים. נגעתי בזה בתחילת הדברים שלי, שלמדתי בית ספר עמל ולא עשיתי בגרות, ובשנת 76 שלחו אותי למה שנקרא תיכון צה"ל, ובתיכון צה"ל בשנת 76 השלמתי את הבגרות שלי בהצלחה. אחרי הקורס הזה של הבגרות, הייתי מג"ד קשר, קיבלתי דרגת סגן אלוף, והייתי מג"ד קשר בפיקוד הצפון. לכל פיקוד יש גדוד קשר שבעצם נותן את שירותי הקשר למפקדת הפיקוד, לכל האגפים, החל מהאלוף עד התחזוקה, רפואה, מבצעים כמובן. וזה באמת הייתה תקופה מאתגרת של המשך מבצעים ופעילויות בשלוש גזרות. אני מסיים את התפקיד של מג"ד בפיקוד צפון, ושולחים אותי להיות מג"ד קשר באוגדה 36. אורי אור אז היה מפקד האוגדה,
ובעצם התפקיד של האוגדה, אוגדה 36 אז, היום זה קצת השתנה, הייתה בעיקרון אוגדה דואלית, קודם כל אחראית על הבט"ש ברמת הגולן, מהחרמון ועד מפגש הגבולות סוריה-ירדן, מבוא חמה, וגם במקביל להיות גם אוגדה התקפית. תפקיד מאוד מעניין בתקופה הזאת, שעיקרו היה סביב תרגילים ומוכנות של דברים. אבל פה אני חייב לספר את הסיפור האישי שלי. האחריות של האוגדה מהחרמון ועד, כמו שאמרתי, עד מפגש הגבולות. מפקדת חטיבת החרמון יושבת בדרך איפה שחניון האוטובוסים, בקילומטר השישי או השביעי, באמצע הדרך לחרמון. במשך כל התקופה שהייתי קצין הקשר של האוגדה, לא עליתי למוצב החרמון. הכי רחוק שהגעתי זה היה למפקדת חטיבת החרמון. אני מניח שזה משהו שנשאר לי מהקרבות האלה של הקרב הראשון, הקרב השני של החרמון. את המעגל דווקא סגרתי עם צוערים לפני בערך 15 שנה, שעשו, צוערי חיל הקשר עשו ימי מורשת וביקשו ממני לספר להם על קרבות החרמון. וזאת הייתה הפעם שעליתי לחרמון, למוצב החרמון, וסגרתי מעגל. לקחתי גם את אשתי תחזיק לי את היד, אבל בהחלט משהו שנשאר מאותה תקופה של הלחימה בחרמון. אני מסיים את התפקיד באוגדה 36, ושולחים אותי לקורס קציני קשר מתקדם בצבא ארצות הברית. בדרך כלל מכל חיל זרוע בצה"ל שולחים אחד לכזה קורס, חצי צ'ופר, אבל גם הזדמנות לחשף לצבאות אחרים. ושמחתי מאוד, מה זה, לנסוע לאמריקה, בהחלט הזדמנות. אז גרנו בנצרת עילית, אנחנו הזכרנו את הדירה, אנחנו יושבים על המזוודות, מוכנים 3 שבועות לפני הנסיעה, אנחנו מוכנים, מתקשרים אליי מאק"א. אומרים, תשמע, אנחנו צריכים להכין לך דרכונים, לך ולמשפחה, הייתי נשוי כמובן עם 2 ילדים, אבל אתה צריך לעברת את השם. ההנחיה שנציגים יוצאים עם שם עברי. אמרתי להם, למה לא אמרתם לי את זה מראש? אני בן יחיד של ניצולי שואה, ואני לא מוכן להחליף את השם. אומרים, לא, זה לא בעיה, תעברת את השם, בעוד 7 שנים תוכל לחזור לשם אם תרצה מזה. אמרתי לו, לא. אני לא מוכן לעשות את הדבר הזה, ועם המשמעות שאני לא נוסע לארצות הברית, בסדר, אז אני לא אסע. רגע, מה עושים? עושים ועדה מיוחדת. אוקיי, מה זה ועדה מיוחדת? ראש אכ"א, משה נתיב, אז היה משה נתיב, הוא הוועדה. קוראים לי לוועדה, למה אתה לא רוצה להחליף את השם? אני מסביר לו את הדברים. אומר לי, משה נתיב, אני מקבל את הטיעון שלך, תישאר עם השם. וככה נשארתי עם השם ונסעתי לקורס עשיתי אמריקה, שנה באמת קורס בארצות הברית, יש מה ללמוד, אבל יש גם מה לראות. נדבר על 1982, 81, 82, באמת שנים, מי נסע לאמריקה. אבל מה שהיה לי חשוב, כבן של ניצולי שואה, להשאיר את השם, ואחריי, האחרים שרצו להשאיר את השם שלהם, יכלו בהחלט להשאיר את השם. אז זה עוד אנקדוטה כזאת שקשורה לתפקידים. חזרתי מארצות הברית, הלכתי להיות סגן מקש"פ צפון, נדבר על מרץ 82, יוני 82, לבנון הראשונה,
שלום ארד היה אז מקש"פ, אני הסגן שלו. אלוף הפיקוד אמיר דרורי, מנהלים את המלחמה, ובדצמבר 82 אני מקבל את התפקיד של קצין קשר פיקודי במקום שלום. באותה תקופה הכוחות שלנו פרוסים מביירות עד הבקה עם גייסות. תקופה מאוד קשה, 3 פעמים בשבוע אמיר דרורי ב-6 בבוקר עם מסוק הולך ומבקר את הכוחות. במקביל אירועים של התפוצצות של בתים והרג שנהרגו לנו אנשי שב"כ ואנשי צבא. אין סוף אירועים, לחימה גם בלבנון ולחימה גם בלבנון מול הסורים. בהחלט תקופה מאוד מאתגרת לי כקצין קשר פיקודי. הלילות שלי היו מתחילים ב-6 בבוקר, הימים ב-6 בבוקר והלילה היה נגמר ב-2 בבוקר. אז עוד ישנתי 3 קופסאות, מאז הפסקתי לעשן. אבל בהחלט לתת שליטה לפיקוד וליחידות הפיקוד, לאוגדות שפרוסות. בכל האירועים שהיו, אני חושב שבהחלט כולם עשו עבודה נהדרת. אז בתקופה בפיקוד, באמת תקופה מאוד עמוסה עם שהיית הכוחות בלבנון. התחלפו אלפי הפיקודים, אמיר דרורי עזב, במקומו הגיע אורי אור, והתחילו שלב הנסיגות של כוחותינו. ואני בשנת 84 מסיים את התפקיד, ושולחים אותי ללימודים. הפעם זה ללימודים אקדמיים, תואר ראשון, אני כבר אלוף משנה, ותיק יחסית. שולחים אותי לתואר ראשון, אוניברסיטת חיפה, עושה תואר של כלכלה ומנהל עסקים. מאוד אינטנסיבי, אבל בהחלט תואר מעניין וקצת אתנחתא, ובעיקר אתנחתא שפעם ראשונה אני קצת יותר עם המשפחה, מה שבעצם כל השנים האלה ברצף די פספסתי. אני עם 2 ילדים שגדלו. אני מסיים את הלימודים ואנחנו עוברים, עד אז גרנו, כמו שציינתי, בנצרת עילית, אנחנו עוברים לגור באזור המרכז. אני מקבל תפקיד של, ב-1986, תפקיד של ראש מחלקת אג"ם בחיל הקשר. ראש מחלקת אג"ם בחיל הקשר, זה אחד מתפקידי סגן קשר. בעצם כל פעילות מבצעית, או גם תרגלים, אבל בעיקר מבצעית של צה"ל, מתנקזת יחד אצל, כמו שזה מתייחס באג"ם מבצעים. אני חלק מאג"ם מבצעים לתת את נושא מענה התקשורת לאותם האירועים. אחד מהדברים שאני יכול להגיד, כמובן בתקופה הזאת, קודם כל הייתה האינתיפאדה הראשונה, אני מדבר על 86, 89, אלה השנים שאני הייתי. או מבצע כמו חיסול אבו ג'יהאד בתוניס, שזה גם כן, אמנם יחידות מטכ"ליות עשו את הדברים האלה, אבל כל התקשורת, כל הדברים האלה זה באחריות. אבל זה רק לתת איזה דוגמה 2 של הנושאים שבהם אתה עושה כרמ"ח אג"ם. זהו, והחלטתי לפרוש ב-1990, אני פורש מצה"ל. וכשאני ככה מסתכל בהבזק לאחור על ה-25 שנים של שירות, מה היו, איפה היו התפקידים שככה נשארו, אז אני תמיד אומר 2 תפקידים. אחד, קצין קשר גולני, גם בגלל המלחמה וגם בגלל אופי התפקיד והאחריות שבו. והדבר השני זה קצין קשר פיקודי
גם כן תקופה של שהיית הכוחות בלבנון, עם כל המשמעות הזאת של הפיקוד שעבר גם בתקופתי, עבר הפיקוד מנצרת לכנען, שזה גם כן היה אתגר בפני עצמו. אבל אין מה לעשות, גולני זה גולני וקשחר גולני. השתחררתי, באופן טבעי התחום שרציתי לעסוק בו זה תחום התקשורת. לא היו כל כך הרבה חברות תקשורת כמו שזה היום. הלכתי למוטורולה, ובמוטורולה ניהלתי את הפעילות של המחירות לגופים ביטחוניים. הייתי בסדר בעשייה הזאת. בשנת 94 שלחו אותי מוטורולה, ישראל, לארצות הברית. הייתי בארצות הברית 4 שנים מטעם מוטורולה, במה שנקרא ה-headquarters של מוטורולה, שזה היה באזור של שיקגו. היה לי תפקיד מאוד מעניין, להביא פרויקטים של פיתוח ופרויקטים של ייצור למפעל שלנו שהיה בערד ולמרכזי הפיתוח בישראל. תקופה מאוד מעניינת לי ולמשפחה, בהחלט ראוי לציון. חזרתי לארץ, הלכתי להיות מנכ"ל של חברת תדיראן טלקום. החברה הזאת קיימת עד היום. אני מדבר על שנת 2001, 2002. חברה שעוסקת גם כן בתחום של מרכזיות, טלפוניה, כל הדברים האלה. ובשנת 2004 חזרתי למוטורולה להיות מנכ"ל של חברת מירס. אז חברה יחסית קטנה עם 200,000 מנויים. הייתי שם 7 שנים מנכ"ל. גדלנו ל500,000 מנויים. היו לי 1,100 עובדים עם מיליארד שקל של מחזור. ועשינו דברים נפלאים. זה לסיפור אחר בפני עצמו. למי שלא יודע, מירס, מה זה המירס? מירס זה הווקי טוקי שהיה בעצם בכל הגופים, קודם כל הגופים הביטחוניים ובהמון חברות מסחריות. ולימים זה הפך למה שהיום זה הוט מובייל. הוט מובייל זה בעצם מירס, חברה שנמכרה לאחרונה במיליארד וחצי. פרשתי ב-2012, ומאז אני בפעילות בעיקר עם הבן שלי, שחר. עוזרים לעסקים איך להיכנס לתחומים חדשים, לגייס משאבים, וגם בכלל לעשות פעילויות עסקיות מעניינות. ברשה, בוא ספר לנו על המשפחה הגרעינית שלך. אתה נשוי נשוי ליהודית, אנחנו נשואים 56 שנים. העוגן שלי, של המשפחה. בלי יהודית אני לא בטוח שהייתי מצליח לעשות את כל מה שסיפרתי בזמן שהקצבת לי פה. איפה הכרתם? הכרנו כצעירים, הכרנו ברמלה, היא הייתה בת 17, בחורה צעירה, נאה, גם היום היא כזאת, עם חצאית מיני, רגליים נאות, בחורה נאה. יצאנו 2 והתחתנו, ואנחנו מאז באמת בת זוג וחברה נהדרת. ילדים? יש לנו 3 ילדים, שחר בן 54, הוא נשוי לשרון, יש לו 3 ילדים, בן, שקוראים לו בן 24, שירת בתותחנים, בקשר של התותחנים, השתתף במלחמה, עשה כבר 2 מילואים, עוסק בתחום המוזיקה, בת אריאל, ילדה מאוד מוצלחת, מצטיינת בכל התחומים,
הולכת עכשיו לשנת שירות מטעם הנוער העובד, סוגרת לי מעגל, אבל זה מה שהיא עושה. ואחר כך היא כמובן תשרת, ונכד נוסף, או ילד נוסף, גל בן 12.5, בר מצווה בשנה הבאה. בת נוספת שלנו, קוראים לה אלי, נשואה לדדי, יש להם שתי בנות, שי, שהיא היום חיילת בחיל הים, ואורצ'וק, בת 14, עדיין תלמידה. והבן הצעיר, צחי, 43, מורה לאומנות, בגבעתיים. זה אחד הציורים שלו, זה שנמצא פה מאחוריי, גם שם למעלה. משפחה, אנחנו מאושרים, ואני אומר את זה כדור שני של ניצולי שואה. זה שיש דור שלישי, זה שיש דור רביעי, דיינו בעניין הזה, בהחלט. כמו שסיפרת, ההורים שורדי שואה היו משפחות, והם בעצם התחתנו אחרי המלחמה, כשהמשפחות הראשונות, נקרא להם הראשונות, נכחדו בשואה. אתה ברבות הימים יוצא ופותח ומתחיל איזה מחקר. מה הניע אותך לעשות את המחקר הזה? אתה נוגע בנקודה מאוד רגישה. אני אמרתי, אצלי בבית לא דיברו על השואה. הם לא דיברו ואני לא שאלתי. כשהתבגרתי, ואני מדבר על לפני 15, אולי 18 שנה, העניין הזה שלא ידעתי על המשפחה, על המשפחות שהיו, זה הציק לי. והתחלתי לעשות עבודת מחקר. עבודת המחקר התחילה בזה שפניתי קודם כל לארכיב של אושוויץ. ורציתי לשאול על אמא שלי. אמא שלי הייתה באושוויץ. מהיום שאני זוכר כילד, אני זוכר את המספר 47128 על היד שלה. 47128. וכתבתי מכתב. עברו 2-3. ניגשתי לתיבת הדואר, יש כזה מסמך, מעטפה גדולה. אני פותח את המעטפה. איך שאני פותח את המעטפה, בראש המעטפה כתוב המספר 47128. וזה היה מסמך הקליטה של אמא שלי במחנה אושוויץ. וזה קודם כל פעם ראשונה סגר לי את המציאות הזאת שבין המספר לבין השואה לבין הנה הגרמנים. ושם טופס הקליטה, השם שלה, היא הייתה נשואה, היה מנדזיצ'קי, לא, בבית קראו לה רקובסקי. ואני קורא את המסמך הזה, וכתוב שם בצירוף שהיא הייתה ילדה בת 4, הצטרפה. ואז אני בודק במסמכים נוספים, ואני לומד מי היה בעלה. ואני לומד מי היו ההורים שלה. היה להם מפעל לתנורים. בעלה עשה קצת בתכשיטנות. היו לה שני ילדים. וחיה בוורשה. ומוורשה, הם חיו בגטו ורשה. ומגטו ורשה היא עברה למיידנק. למיידנק היא עברה עם ילד אחד. וממיידנק היא עברה לאושוויץ, ומאושוויץ איך שהיא השתחררה, והיה לה מעיל, את הכותונת פסים שהביאה, הצליחה להביא מאושוויץ.
דרך אגב, הבאתי את זה ליד ושם. ולמדתי את שמות הילדים, שמעתי את שמות האחים שלה. כי באיזשהו מקום, כשאמרתי שאני חוקר את העניין הזה, אמרתי, הנכדים שלי שעושים עבודת שורשים, איפה הם מתחילים בכלל? במה הם מתחילים? בי ובהוריי? ולכן היה לי חשוב מאוד לעשות להם מה שנקרא עץ שורשים. במקביל פניתי ללודג'. דרך אגב, בוורשה, מה שקרה, ורשה הופצצה כבדות במלחמה, וכל הארכיבים של ורשה כמעט ונעלמו. לעומת זאת, בלודג', לודג' זה אבא שלי. היה נשוי, למדתי, היה נשוי, 3 ילדים, אחים, אחיות, הורים, וכולם חיו בגטו לודג'. בגטו לודג' הוא היה נפח. הגרמנים היו צריכים לפרזל את הסוסים שלהם, אז הוא והבן שלו, דוד, הבן הגדול, היו נפחים והיו דואגים לפרזל את הסוסים של הגרמנים, בשביל זה גם השאירו אותם בחיים. ולמדתי את שמות הילדים, ולמדתי את שמות האחים והאחיות שלו. ואת כל זה בעצם הצלחתי לשים כעץ שורשים בספר שכתבתי, מחקר שכרגע ציינתי אותו, בספר שעשיתי למשפחה, על קורות המשפחה וגם על הזיכרונות שיש. זאת עבודה שלא נגמרת, כי לפני חצי שנה כתבתי לארכיב של לודג'. האם אתם יודעים משהו על הסבא שלי? והם שלחו לי, ממש לפני כמה חודשים, והם שלחו לי תעודה, רישיון עסק של סבא שלי משנת 1927, שהוא נפח. זאת אומרת, סבא שלי היה נפח, אבא שלי היה נפח, ואח שלי שנהרג, שרצחו אותו, גם כן היו נפחים, היו דור של נפחים. אני הרבה שנים לא נסעתי לפולין. היו לי רצונות, אולי פעם אחת, לנסוע עם הילד הצעיר שלי במסגרת הנסיעה לפולין, אמרתי אולי אני אלווה אותו. בסוף זה לא הסתדר. כשסיימתי את תפקידי הניהול ב-2012, אמרתי אני נוסע לפולין. וצוות גמלאי צה"ל עושים כאלה סיורים בפולין יחד עם יד ושם. ונסעתי. באמת זה נוגע, זה סיפור בפני עצמו, החוויה שעברתי שם, אבל יש דבר אחד. כשהגעתי לבית הקברות בלודג', ראיתי אלפי קברים יחידניים כאלה שנמצאים שם, לא מסומנים. בלודג' הקהילה היהודית, לעומת ורשה, שבוורשה יש בבית הקברות היהודי קבר אחים של 60,000 איש, בלודג' הקהילה דאגה שזה תהיה קבורה יחידנית. כתבתי להם מייל לבית הקברות שם, ואחרי זה 2-3 שאלתי על אברהם בורשטיין, שזה על שמו אני נקרא סבא שלי, וגולדה בורשטיין, ואחרי זה 3 שבועות אני מקבל מהם מייל. בהמשך לפנייתך, רצוף בזה תעודות הפטירה של סבא שלי ושל סבתא שלי. הם נמצאים פה בספר.
ואחד מהדברים שעשיתי בעקבות הדבר הזה, זה הקמתי להם מצבות. זו המצבה שעשיתי לסבא שלי אחרי הביקור שלי ב-2012. גם לסבא שלי וגם לסבתא שלי. וזה סגרתי מעגל עם סבא שלי שלא הכרתי. אז אם אני יכול ככה לסכם את הדברים, קודם כל השתתפתי במלחמות, 6 הימים, התשה, יום הכיפורים, לבנון ראשונה וגם בלבנון השנייה. אין ספק שזה אולי מאפיין את הדור שלנו, וכמובן כאזרח במלחמה האחרונה של 3 השנים האחרונות. אבל הגאווה שלי, שבשם הוריי ובשם האחים והאחיות שלי שלא הכרתי, שכולם נרצחו בשואה, יש כאן המשך של דורות במדינת ישראל, שדרך אגב הוריי כל כך אהבו להיות פה. דורות המשך שאוהבים את המדינה הזאת, שמשרתים בה ושנהנים לחיות בה. תודה. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. סיפור מפואר מבחינת השירות הצבאי והקריירה האזרחית, וסיימנו בפרויקט נדיר שעשית, מה שנקרא פרויקט שורשים, והגעת לתולדות המשפחה. מה שנשאר לי זה לאחל לך בריאות טובה והרבה נחת מהמשפחה. תודה רבה. כנ"ל לך.